אז אני שואל, בגנים ציבוריים זה עובדה. על כל פנים, אני ראיתי את זה כמה פעמים שהלכתי להקלת קהילות וחזרתי במוצאי שבת, אתה רואה, אתה עובר ליד המנורה, תח, עוד יותר חזק. תוספת, זה מותר. אז תלוי מה. תוספת זה תלוי מה. קודם כל, המנורות הללו, המנורות הללו הן נורות לד. זה באמת נכון. איזה לד? החדשים האלה שאני לא מדבר, זה לד. יש גם לא לד. הם עובדים שהם קולטים את השמש, והם נותנים לך את האור בלילה, וזה אוטומטית, כשיורד הלילה, הם מיד נדלקים, בלי שעון, בלי כלום. היום ככה זה עובד. איך זה עובד שכאילו הוא כבר דמעה, יש חיישן שקולט אותך? כן. ואז הוא מוסיף אור. אפשר לדעת אם זה לד או לא? אז קודם כל, רובם, היום זה זול, לד אתה לא צריך להחליף אותו, הוא לא נשרף, הוא חסכוני בחשמל. הוא יכול להספיק ללילות החורף הארוכים במצבר שנאסף במשך היום, גם כשלא היה מספיק שמש ביום, אז כיוון שכך הם משתמשים בלד. עכשיו כשמתקרב בן אדם, הם רוצים לתת שיהיה יותר חזק, השאלה איך זה בנוי. יש כאלה שבנויים על הריתמוס הזה שאנחנו דיברנו. אתה מוסיף זרם באותה נורה. אותה נורה, יותר זרם, אז יותר חזק. יש, נפיל עוד כמה נורות. איך תדע? אז אנחנו היום משתדלים שבארץ ובמקומות הציבוריים, ככה דרך הרבנות וזה, שהכל יהיה באופן הזה, זה ההשתדלות היום לעשות, שזה ילך ככה, שאתה רק מוסיף, ואז אתה יכול לעבור ליד זה גם אם נדלק. זה כבר קיים, זה הוספה לדבר הקיים, ולכן זה יהיה מותר בשבת. הרב, להזכיר, אני לא זוכר את העניין הזה, שאם יש לך מזגן...